אנחנו חוזרים לסיפורה של ליזה קרסנטי. היא אמנם נהרגה לפני כ-3 שנים בתאונת דרכים, אך הסיפור שלה מסרב לרדת מהכותרות. תחילה הרשיע בית המשפט את הדורס, אחר כך זיכה אותו, לאחרונה הפרקליטות דחתה עוד בקשה לערעור, ואמש ההורים הגישו בקשה נוספת לבג"ץ. בעניין הזה הנה השיחה שקיימנו מוקדם יותר עם מי שמייצג את ההורים, דוקטור איסגת מקלימון. ערב טוב, מורן. שלום גם לך. לפני הכל, נסה להסביר לנו למה בעצם הפרקליטות החליטה שלא להגיש ערעור. אז שני משפטים ברשותך. לפני כן, צריך להזכיר שבית המשפט לתעבורה הרשיע את הנהג, בית המשפט המחוזי קיבל את הערעור שלו וזיכה אותו, ובשלב הזה בעצם על פי החוק אין זכות קנויה להגיש ערעור לבית המשפט העליון, אלא צריך לבקש מבית המשפט העליון מה שנקרא בקשת רשות ערעור. הפרקליטות עושה את זה במקרים שבהם היא מוצאת לנכון שהסוגיה מצדיקה להביא את התיק הזה פעם שלישית לבחינה על ידי ערכאה שיפוטית, ולצערנו במקרה הזה היא חשבה שלא כך הם פני הדברים. אנחנו חושבים אחרת, גם פרקליטות המחוז, ואת זה חשוב לציין, פרקליטות מחוז הצפון שניהלה את התיק גם בבית המשפט לתעבורה וגם בבית המשפט המחוזי, המליצה לפרקליטות המדינה להגיש את בקשת רשות הערעור. נכון, אבל כמו שאמרתי, בית המשפט תחילה הרשיע, זיכה, פרקליטות המליצה לערער ובית המשפט דחה. עכשיו אתם מותרים שוב, מה שונה יום מיומיים? המסר שעולה מפסק הדין המזכה של בית המשפט המחוזי הוא מסר מאוד מאוד בעייתי לטעמנו. בעצם מה היה בנסיבות המקרה הזה? אין חולק שמעבר החצייה שעל גביו נדרסה המנוחה ליזה, זיכרונה לברכה, נראה על ידי הנהג ממרחק לא קטן של מעל 20 מטר. וזה קובע גם בית המשפט המחוזי. זאת אומרת, הנהג שדרס ראה את מעבר חצייה ממרחק שיותר מ-20 מטר. הטענה שלנו, שבה אנחנו מבקשים לשכנע את בית המשפט העליון, היא שאי אפשר בנסיבות האלה לפטור נהג שרואה מעבר חצייה ממרחק של למעלה מ-20 מטר מהאחריות שלו לצפות את האפשרות שעל אותו מעבר חצייה יהיו הולכי רגל, או שעל האי תנועה שלפני מעבר החצייה יש הולכי רגל שעומדים לחצות. במילים אחרות, הנהג צריך לצפות את זה ולהיזהר. וההסבר שאתה נותן לי עכשיו, אתה הולך לבקש מבית המשפט להתייחס אליו כאל ראייה חדשה? לא ראייה חדשה, אלא בעצם טענה שלא נטענה בפני בית המשפט המחוזי. בית המשפט המחוזי לא דן בה. בית המשפט המחוזי דן רק בשאלה האם הנהג ראה את המנוחה.